מגיע לבית החולים שיבא, הנה הוא יורד מהמסוק עם טישרט לבנה, מכנסיים אדומים ומובל על רגליו. הצבא האיכותי, האנושי והמוסרי ביותר בעולם. אין צבא כזה בעולם. איך את מרגישה? איך את מרגישה, נועה? מתרגשת מאוד. את מתרגשת לדעת עברית כבר כל כך הרבה זמן. עכשיו גם עברית וגם בבית, וזה חשוב. ואנחנו לא, לרגע אחד לא ויתרנו עלייך, ואני לא יודע אם את האמנת בזה, אבל אנחנו האמנו בזה, ואני שמח שזה יתממש. תודה רבה. תודה, נועה. תתברכי עם המשפחה. ותחבקי את אמא בשבילי גם כן. תודה רבה. וגם בשם רעייתי, גם בשם רעייתי, שרה. בבקשה, אדוני ראש הממשלה, תודה רבה לגברת שרה. אני אמסור לה בכל לב.